למשל דוב כרמי. דוב כרמי, שהידוע, נכון, וגם הבן שלו ידוע, והבן שלו הידוע, רם כרמי, לפני עד הכרמי, נכון? ולפני 10 שנים רם כרמי רצה להרוס את הבית. זה בית בסגנון בינלאומי, טיח לבן, מרפסות זיזיות, בנויות, מבנה של מעוגל קצת, מזכירונייה, כן, הדימויים של אותה תקופה. וניצה סמוק, פרופסור ניצה סמוק, עכשיו היא פרופסור, היא הייתה בראש של צוות שימור של העירייה, אמרה לו שזה בית לשימור ושאי אפשר להרוס את הבית הזה, ואז הוא התחכם. מה הוא עשה? אנחנו מגדירים את העיר הלבנה, נכון, כעיר לבנה. לטיח הלבן יש משמעות מאוד מאוד חשובה. הטיח הלבן הוא מגדיר את הבית כקיר סתמי, זאת אומרת, מכיר את הקיר כקיר סתמי, אין עליו קישוטים, אין עליו חריצים, אין עליו עמודים. הקיר הוא סתמי, מדגיש את אחד העקרונות החשובים ביותר של הסגנון הבינלאומי. האדריכלות מטפלת בחלל, לא במסה. הקיר הוא לא מחזיק את המבנה, ובקיר אפשר לפתוח פתחים לפי צורך, לפי תפקוד החדרים. אז מה הוא עשה? הוא השאיר את הקיר הלבן. מאחורי הקיר הלבן יש כל מיני חלומות. מה, איזה חלומות אתם רואים כאן מאחורי הקיר הלבן הזה? בואו נתקרב, אני אראה לכם איזה חלומות. אבל לפני שאנחנו מתקרבים אתם... רגע, בואו נחזר רגע. וואו, הביוב. המציח מאחורי קיר המסך הזה. אתם זוכרים שהייתה כיתה של עירוניי במגדל המים פה? כן. הוא למד במגדל המים. אתם רואים את הפיר של המעלית כאן? הפיר של המעלית זה אזכור פה בפנים למגדל המים. ממנו זורמים מים, עכשיו זה משהו בשיפוץ, ממנו זורמים מים על טרסת קורקר. מאחורי זה מה יש? בניין משרדים. כמו כל תל אביב. בניין משרדים עם הדגשה אופקית ועמודים והדגשה אנכית של מגדל המים שזורמים על טרסות קורקה, אבל זה המעלית עוברת פה בפיר הזה, שזה מגדל המים. עכשיו שימו לב, אתם רואים מה זה? בואו רגע איתי בבקשה. כן, פה יש תמונה נהדרת. רגע חברים, חברים, בואו איתי. אתם יודעים מה זה החירור הזה? זאת החורים האלה. זאת עבודה של אורי ליפשיץ, האומן אורי ליפשיץ ז"ל. זה העץ הזה, זה הצל של העץ הזה. מה שפה מלא, פה חסר, אוקיי? זה נוגד את הקיר הלבן, אבל כן, אני חושבת שמה שחסר פה זה די...